השתלבותם בחברה הייתה קשה. לא תמיד העירו להם פנים, אבל עכשיו יש שינוי ולטובה. בני העדה האתיופית משתרשים היטב בקרבנו. יצאנו לבדוק, גם לטעום, נשארו איתי. מה שלומך, אדוני? מה העניינים? בסדר. אני יכול, יש לכם, אתה מוכר מסינקו? כן. יש לך מסינקו? כן, יש לי מסינקו, מה אתה רוצה איזה? תחיית תשן יותר טוב? תשן יותר טוב? אה, לא יודע, תחיית תשן יותר טוב, אבל אני צריך כזה כלי לתזמורת שאני מקים בבית. אתה עושה את זה ככה, עכשיו, חמישה אצבעות כאלה, אתה שם אותם פה. תן חזק. יש לך פה, אני רואה בחנות, כלים מאתיופיה, יש לך פה, אני רואה בו דיסקים, נכון? כן. כל מיני סוגי שמפו מיוחדים מאתיופיה. יש קונים בכל זה? בטח, קודם כל, העדה הקונה. כן. אני חושב שאנחנו היינו החנות הראשונה שהתעסקה ישירות במחירה לעדה האתיופית. הרעיון היה לשווק ולהציע לעדה מוצרים בסיסיים שהם היו צריכים שהם ישתמשו מזה מבית. צריך להבין שהם עלו לארץ, הם עלו ללא שום דבר, שאני מדבר שום דבר, אני מתכוון אפילו לא לספלים של הקפה שהם הורגים לשתות, לא הפינג'אן, לא מסורת, לא מנהגים, לא כלום. מכאן עלה הרעיון לספק להם את הצרכים הבסיסיים האלה כאן בארץ. אני ראיתי אותך פה למטה, עמדו כמה עשרות חבר'ה, והתווכחתם לאיזה מסעדה ללכת. אתה היחיד שנכנסת לפה. למה? תוך 35 איש, אתה יודע. אני מאוד מאוד משפע מחוויות קולינריות. אני מאוד מאמין שצריך לפתח טעמים בפה שלא הרגשת אף פעם. כל הזמן אותו אוכל, בעיניי, זה משעמם. חוץ מזה שהערכות הביאו אותי. עמדתי בחוץ ופשוט הרחתי. תאמרו לי, אז מה אנחנו מכינים עכשיו? אינג'רה. אינג'רה זה עשוי מטף, מקמח טף. טף הוא גודל מאתיופיה. זה הרבה מאוד שעות עד ש... לא, זה לא הרבה מאוד שעות. ביום וחצי יש לי. יום וחצי של מה? של הכנת הבלילה? הכנת הבלילה, כל ה... אוקיי. אם יש לי לקוחות ישראלים, למשל, הוותיקים שבאים, כן, שבאים, לא משנה מאיפה באים, אז אני עושה שש שעות. החבר'ה פה באשדוד, והישראלים, הוותיקים, קלקלו אותך. זה לא יפה. זה אני מבין נקרא ברברה, נכון? נכון. זה מאוד חריף. מאוד, מאוד. עכשיו, מה שמעניין שיותר ויותר ישראלים קונים את זה. ממש קונים, גילו את העדה שלנו דרך תבלינים, באים, קונים, הרבה קונים. את התבלינים? את התבלינים קונים. מה קרה פתאום שהישראלים גילו את המטפמים? בדרך כלל, התבלינים האתיופיים שבאים הם טבעיים, הם מאוד בריאים, ממש. בגלל זה, לאט לאט התרגלו את זה. מעבר לדברים האותנטיים שדיברנו עליהם, יש את הנושא של הביגוד גם. הביגוד זה בלתי נפרד מהמסורת האתיופית. אישה, למשל, שרגילה כל החיים שלה להתלבש לפי המסורת, אתה לא יכול להביא אותה לארץ, רגילה תלבשי טישרט של פומה או של איזה חברה מובילה. אז אנחנו גם הבאנו להם את הביגוד, לפתור להם את כל הנושא של הלבוש גם בארץ. איך ליוויתם את הקבוצה הנחמדה הזאת האתיופית? עד לך. אוקיי, אז יש לנו תוכנית מיוחדת לקהילה יוצאי אתיופיה. מבחינת אם זה שאלות של פרסום, לכוון אותה, לעזור, הכל זה מבחינת עזרה. מדובר על בני העדה האתיופית שחלקם אולי מובטל, ולחבר'ה במקום לשבת בבית, בואו תפתחו עסקים קטנים. אם הם צריכים אשראי, אז ישר אנחנו נותנים את המענה שהבנק לא יכול. וזה גם מבחינת התכנן, התוכנית מבחינת ההלוואה והליווי המשך. מה אנחנו רואים פה? זה בשר טחון, בשר בקר טחון, זה מטובל עם פלפל, פלפל שאני מכינה אותו עם פלפל חריף קצת, זה כסוס. ומה זה? זה אפונה זהובה, עם מטובל עם פלפל לבן. יש לנו אוכל עשיר. אבל איך שכנעת את הישראלים לבוא ולאכול את האוכל? אני לוקחת את הדגניות בקופסאות כאלה עם מקסה, נכנסת חברה, חברה, נכנסת, אני מציעה להם. כלומר, את הולכת פה באזור התעשייה של אשדוד? אזור תעשייה. עם הלחם, ועם כל המאכלים, ואת אומרת, רבותיי, אני אתיופית, תבואו לאכול אצלי, כי זה טעים. נכון.
משהו מאוד חשוב, זה לא רק העזרה שאנחנו נותנים, אנחנו גם מחברים אותם עם עוד ארגונים שעוזרים בשטח. וההתערבות שלכם, את מרגישה שישנם עוד ועוד עסקים שנגד בני העדה האתיופית שנפתחים לאט לאט? כן. חברים יקרים, בני העדה האתיופית נוחלים לאט לאט הצלחה בדרך הארוכה להשתלבותם בחברה, כפי שראינו יותר ויותר ישראלים שאינם בני העדה, מגלים את התרבות שלהם, המאכלים המיוחדים ופרטי הלבוש המיוחדים. בהחלט מחמם את הלב. סיימנו, אפשר למצוא את כל כתבות תוכנית חיסכון באתרים רשת ומאקו, אפשר למצוא אותנו גם בפייסבוק.